שמענו בשם כמה מהצדיקים של הדור שאומרים שעכשיו יש מלחמה גדולה מאוד בשמיים על דרך הגאולה, ואנחנו פה עובר עלינו מה שעובר עלינו, ניסיונות עצומים, קשיים, התמודדויות עצומות, אין לנו כוח לחכות, אנחנו רוצים שהגאולה תבוא. הרמח"ל כותב שאחד הניסיונות הכי גדולים לפני הגאולה זה יהיה הסבלנות. והוא באמת, למה הגאולה מתעכבת? מדוע הקדוש ברוך הוא לא גואל אותנו כבר? מובא בספרים הקדושים, הצדיקים של הדור שלנו אומרים את זה. הסיבה היא שהקדוש ברוך הוא מחכה ורוצה לזכות עוד יהודים שיזכו לחזור בתשובה, להתעורר. לחזור בתשובה, אין הכוונה שעכשיו הם יהיו מלאכים במדרגת רבי שמעון בר יוחאי. עצם העובדה שיהודי בדור שלנו רק מתעורר בתשובה, חושב על הקדוש ברוך הוא, מתחיל להשתדל לשמור בהתחלה הזה את המינימום. עצם העובדה שאדם מתעורר, הוא כבר מוכן לגאולה, הוא כבר יכול להיות ראוי לקבל פני משיח צדקנו. לכן אנחנו צריכים הרבה סבלנות ולהתחזק מאוד באהבת ישראל, להבין ולדעת, הסיבה שהקדוש ברוך הוא מעכב את הגאולה זה כדי שעוד יהודים יזכו להיכנס לאור הגדול הזה, לרכבת של הגאולה, ולהיכלל בקבלת פני משיח צדקנו. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.